פרק כ"ט. וזה הדבר אשר תעשה להם, לקדש אותם לכהן לי, לקח פר אחד בן בקר, ואלים שיניים תמימים, ולחם מצות וחלות מצות בלולות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן, סולת חיטים תעשה אותם. ונתת אותם על סל אחד, והקרבת אותם בסל, ואת הפר ואת שני האלים. ואת אהרון ואת בניו תקריב אל פתח אוהל מועד, ורחצת אותם במים. ולקחת את הבגדים והלבשת את אהרון את הכותונת, ואת מעיל האפוד ואת האפוד ואת החושן, ואפת לו בחשב האפוד, ושמת המצנפת על ראשו, ונתת את נזר הקודש על המצנפת, ולקחת את שמן המשחה, ויצקת על ראשו ומשחת אותו, ואת בניו תקריב והלבשתם כותונות, וחגרת אותם אבני את אהרון ובניו, וחבשת להם מגבעות, והייתה להם כהונה לחוקת עולם, ומילאת יד אהרון ויד בניו, והקרבת את הפר לפני אוהל מועד. ושמח אהרון ובניו את ידיהם על ראש הפר, ושחטת את הפר לפני אדוני פתח אוהל מועד. ולקחת מדם הפר, ונתת על קרנות המזבח באצבעיך, ואת כל הדם תשפוך אל יסוד המזבח. ולקחת את כל החלב המכסה את הקרב, ואת היותרת על הכבד, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, והקטרת המזבחה. ואת בשר הפר ואת עורו, ואת פרשו, תשרוף באש, מחוץ למחנה חטאת הוא. ואת האיל האחד תיקח, וסמכו אהרון ובניו את ידיהם על ראש האיל, ושחטת את האיל, ולקחת את דמו וזרקת על המזבח סביב. ואת האיל תנתח לנתחיו, ורחצת קרבו וכרעיו, ונתת על נתחיו ועל ראשו. והקטרת את כל האיל המזבחה, עולה הוא לאדוני, ריח ניחוח אישה לאדוני הוא. ולקחת את האיל השני, ושמח אהרון ובניו את ידיהם על ראש האיל, ושחטת את האיל, ולקחת מדמו ונתת על תנוך אוזן אהרון, ועל תנוך אוזן בניו הימנית, ועל בוהן ידם הימנית, ועל בוהן רגליו הימנית, וזרקת את הדם על המזבח סביב. ולקחת מן הדם אשר על המזבח ומשמן המשחה, והזית על אהרון ועל בגדיו, ועל בניו ועל בגדי בניו איתו, וקדש הוא בגדיו ובניו, ובגדי בניו איתו. ולקחת מן האיל החלב והעליה, ואת החלב המכסה את הקרב, ואת יותרת הכבד ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, ואת שוק הימין, כי אל מילואים הוא. וכיכר לחם אחת, וחלת לחם שמן אחת, ורקיק אחד מסל המצות אשר לפני אדוני. ושמת הכל על כפי אהרון ועל כפי בניו, והנפת אותם תנופה לפני אדוני. ולקחת אותם מידם, והקטרת המזבחה על העולה, לריח ניחוח לפני אדוני, אישהו לאדוני. ולקחת את החזה מחיל המילואים אשר לאהרון, והנפת אותו תנופה לפני אדוני, והיה לך למנה. וקידשת את חזה התנופה, ואת שוק התרומה, אשר הונף אשר הורם, מאל המילואים, מאשר לאהרון ומאשר לבניו. והיה לאהרון ולבניו לחוק עולם מאת בני ישראל, כי תרומה הוא, ותרומה יהיה מאת בני ישראל מזבחי שלמיהם, תרומתם לאדוני. ובגדי הקודש אשר לאהרון יהיו לבניו אחריו, למושכה בהם ולמלא בם את ידם. 7 ימים ילבשם הכהן תחתיו מבניו, אשר יבוא אל אוהל מועד לשרת בקודש. ואת אל המילואים תיקח, ובישלת את בשרו במקום קדוש, ואכל אהרון ובניו את בשר האיל, ואת הלחם אשר בסל, פתח אוהל מועד. ואכלו אותם אשר כופר בהם, למלא את ידם לקדש אותם,
וזר לא יאכל כי קודש הם. ואם יוותר מבשר המילואים ומן הלחם עד הבוקר, ושרפת את הנותר באש, לא יאכל כי קודש הוא. ועשית לאהרון ולבניו ככה, ככל אשר ציוויתי אותך, 7 ימים תמלא ידם. ופרחתה תעשה ליום על הכיפורים, וחיטטה על המזבח, וכפרך עליו, ומשחת אותו לקדשו. 7 ימים תכפר על המזבח, וקידשת אותו, והיה המזבח קודש קודשים, כל הנוגע במזבח יקדש. וזה אשר תעשה על המזבח, כבשים בני שנה 2 ליום תמיד. את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים, ועשרון סולת בלול בשמן כתית 1/4 ההין, ונסך 1/4 ההין יין לכבש האחד. ואת הכבש השני תעשה בין הערביים, כמנחת הבוקר, וכנסקה תעשה לה לריח ניחוח אישל אדוני. עולה תמיד לדורותיכם פתח אוהל מועד לפני אדוני, אשר יבעט לכם שמה לדבר אליך שם. ונועדתי שמה לבני ישראל, ונקדש בכבודי. וקידשתי את אוהל מועד ואת המזבח, ואת אהרון ואת בניו אקדש לכהן לי. ושכנתי בתוך בני ישראל, והייתי להם לאלוהים. וידעו כי אני אדוני אלוהיהם, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, לשוכני בתוכם, אני אדוני אלוהיהם.